כדי להצליח, אחד הדברים החשובים ביותר שאתם צריכים זה קבוצה. אתם צריכים שיהיו אנשים טובים לצדכם. ושמנו לב, אני ואריה, שאחד הדברים שבעלי עסקים לא מבינים זה שאי אפשר לבד. לגמרי, אם אתם לא יכולים למצוא בן אדם אחד שהצליח, אבל הצליח מה שנקרא ברמה גבוהה, שאתם מסתכלים עליו ואתם אומרים, בוא נה, אני יום אחד רוצה להיות כמוהו, שהוא לבד. תמיד סביב כולם יש צוות מנצח. אם אתם רוצים לדעת איך לבנות צוות מנצח ובכלל מהם המאפיינים של המצליחנים הסדרתיים, כנס לגדל אריה בדיוק בשבילכם, 20.9, אם נזכרתם ברגע האחרון, אולי עדיין אפשר להירשם, אם לא, תרחשו את ההקלטה ונתראה.